טוב, שלום לכולם, ברוכים הבאים. זה הפרק הראשון שאני אחשוף את הפרופיל מניות שלי. אני אגע בכמה דברים ואיך הגעתי בכלל לפרופיל הזה. אז הפרופיל מניות סך הכל הוא בשווי של $116,000, שאני הכנסתי אליו $110,000. שימו לב שכשאנחנו מסתכלים על $110,000, זה שינויים שעשיתי בעיקר חודשיים האחרונים, שבעצם לקחתי מניות וחברות שהחזקתי עד עכשיו, עשיתי מחירה ושינוי למקומות האחרים. כלומר זה כביכול הכסף שבעצם הכנסתי פנימה, זה $110,000, שהוא מאוד מרוכז התיק הזה. אני עברתי הרבה תנולות בתיק שלי, מלהחזיק רק תעודות סל, בערך 15-20 מניות, צמצמתי ל-10, צמצמתי ל-7, והיום אני מרגיש די בטוח בהחזקה הזאת של 5 מניות. אני לא ממליץ את זה בכלל לרוב האנשים, ואפילו להפך, תיקים משפחתיים שאני מנהל, דווקא בשיעור אחר. היום תיקים שאני מנהל זה בדרך כלל 70% S&P, 15% נסדק, ואז עם ה-15% אני משחק במניות, כי זה גם לא מתאים לכולם, וצריך בטן מאוד חזקה להחזיק חברות ספציפיות ומניות ספציפיות, ואם אין לכם את הבטן הזאת, תשקיעו ב-S&P 500 ותתקדמו הלאה. אז ככה, בגדול יש לי 3 חברות שהן יחסית אותו שווי, זאת אומרת הכנסתי בערך $25,000 לכל אחת מהחברות, שזה מטא, גוגל ואמזון. הכנסתי עוד $20,000 בערך לנייק, ו$15,000 לוויזה. בסך הכל אני על $6,200 תשואה, כלומר זה תשואה של בערך 5%, משהו כזה. רוב התשואה הזאת עוד רגע ניכנס, היא קרתה בחודש האחרון, שסך הכל זה לא רע, שזה הרבה יותר מהמשכורת שלי כבן אדם רגיל. אז בואו נלך רגע מתי קניתי את כל הדברים ונדבר תוך כדי על כל מניה. אז מטא עשיתי סך הכל 2 קניות גדולות, זה תאריכים כמו של אמריקאים, אז זה בעצם 6 לנובמבר, אז ממש כזה קצת לפני חודש, עשיתי יום אחרי יום 2 קניות, שלצערי ביום הזה היה לי הפרש גדול, אבל אני אקח את זה. אז $15,000 ועוד כמעט $10,000 יום אחרי. מטא בעיניי אחת החברות הכי טובות בשוק, וגם היא עדיין בעיניי במחיר שהוא הוגן לחלוטין, ואפילו די זול ביחס לצמיחה שלה, ביחס לגדילה שלה, ביחס לכל המערכת והאקוסיסטם שהיא נמצאת, שהיא רק מפתחת, בעיקר כשמדברים על וואטסאפ נגיד, זה רק ההתחלה וכל הפרסום. ונזכור שכשאנחנו מדברים על מטא אנחנו מדברים על אינסטגרם, אנחנו מדברים על פייסבוק, אנחנו מדברים על Threads, ומעבר לזה על כל המודלים AI שלהם, של הלמה, והדברים שרק ייכנסו. גוגל, עשיתי יחסית קצת יותר קניות, התחלתי לבסס את זה באמצע אוקטובר, 2 קניות, ואז בערך כמו מטא, בתחילת נובמבר התחלתי לעשות שינוי אגרסיבי של להיכנס לשם, מחיר המניה סביב בין 170 ל-180, כמו שאתם רואים רוב הקניות שלי, 180 הקנייה הכי יקרה, ובעצם בכמה ימים ממש עשיתי שינוי של כל יום מכרתי ממניה אחרת, והכנסתי לגוגל, כי פשוט ראיתי עוד ועוד דברים. גוגל בעיניי המניה הכי זולה מבין המגניפיסנט 7 היום. מגניפיסנט 7 זה מטא, גוגל, אמזון, אפל, טסלה, אינווידיה ומייקרוסופט. ביחס למכפיל רווח שהיא נמצאת בו היום, והמכפיל רווח העתידי מאוד מאוד זולה בעיניי, גם היום במחיר שנמצאת סביב ה-190-195, ואני מאוד מאוד שמח. אני חושב שגוגל היא רק בהתפתחות שלה, יוטיוב לאט לאט הופך להיות הרשת טלוויזיה הגדולה ביותר, ויימו שזה בעצם הנהיגה האוטומטית שיש לה היום, כבר נמצאת בכמה ערים והיא רק הולכת ומתפתחת. בדיוק בשבוע שעבר ראינו ש-GM, שזה סוכנות רכב מאוד גדולה בארצות הברית, חברת רכב מאוד גדולה, פרשה מהמרוץ הזה של הרכבים האוטונומיים, אחרי הרבה זמן והרבה כסף שהשקיע. זה בעצם היום משאיר כביכול את גוגל, שהיא ויימו, וטסלה די לבד במשחק. אז זה לגבי גוגל. יש לה קצת בעיות משפטיות שאומרים שהיא צריכה למכור את קרום, ה-DOG, משרד המשפטים האמריקאי. אני לא חושב שזה יקרה,
זה גוגל הולכת להילחם בזה בכל המשאבים שלה, והיא גם אמרה את זה, ויש לה גם את היכולת, היא יושבת על ערים של מזומנים, היא יכולה לדחות את המשפט הזה שנים על גבי שנים, ובסוף אני חושב שזאת חברה מעולה, עם יחסי ציבור קצת פחות טובים. בדיוק השבוע היא השיקה עוד איזה צ'יפ של מחשב קוונטים, שגם למניה לזנק, אז זה ככה רוב התשואה של 9% הזה, ממש מהשבוע האחרון. אמזון, אז בואו נעבור על הקניות שלי באמזון, די דומה כמו שאתם רואים, תחילת נובמבר התחלתי לבסס וקנייה, עד תחילת דצמבר, הכי גבוה שקנתי זה 224, שזה לא רחוק מאיפה שהיא נסחרת היום. אני עדיין חושב שאמזון יש לה פוטנציאל צמיחה מאוד מאוד גדול, כמו שאתם רואים עשיתי 5% בכזה חודש, שזה טוב מאוד, זה לא תשואות שאני מצפה אליהם תמיד, אבל זה דווקא נחמד לעשות $1,100 בחודש, זה לא רע. אז אמזון בדיוק הוציאו דוח שמדבר על ה-AI וכמה הוא מייעל להם את העסק, גם ברמת הלקוח, גם ברמת העובדים, ואני חושב שאמזון כעסק שהוא עובד בנפח נורא גדול, זאת אומרת יש לו כל הזמן קניות ומחירות, עם היכולת של AI רק ילך וישתפר, הוציאו בדיוק איזה דמו חדש של AI שעובד באמזון, שהוא רופוס, שהוא ממש בגרסה התחלתית, אני חושב שיש לו פוטנציאל עתידי מאוד מאוד גדול, מעבר ל-AWS, השירותי ענן, וכמובן כל השירותי מחירה של אמזון. נייק. אוקיי, אז נייק זו חברה שנכנסתי אליה קצת יותר מזמן, אז אתם רואים שתחילת יולי בעצם התחלתי לבסס את זה, ברגע שהייתה נפילה מאוד גדולה, נייק צנחה כזה מ-90 ומשהו, לכזה $70 ממש באיזה יום, וממש קניתי נייק לאורך כל החצי שנה האחרונה, ממש אתם רואים כל הזמן קניות, רוב הקניות הן בין $70 ל-$80, חוץ יש כאן איזה קנייה אחת יותר גדולה, שזה בעצם דיבידנד שמושקע בחזרה, אז קיבלתי בעצם $14 מדיבידנד, והשקעתי אותו בחזרה בתוך נייק, שזה היה ב-88, אני חושב שנייק היום במחיר שהיא נסחרת, היא באמת זולה ויש לה פוטנציאל צמיחה מאוד גדול, וזו חברה שהיא חברה טובה בזמן לא טוב עם מנכ"ל לא טוב. היה לה מנכ"ל מאוד גרוע, לא מחדש, נייק זאת חברה מאוד חדשנית, ונכנס בדיוק מנכ"ל חדש לפני חודשיים, באמצע אוקטובר, אליוט היל, שהוא מנכ"ל שממש צמח בחברה, גדל בחברה, והוא יודע איך נייק אמורה להיות, ובזמן הזה בעצם מה שהמנכ"ל הקודם עשה, זה ניסה לרדת קצת מהריטיילים, כלומר פחות למכור עכשיו באמזון או בפוטלוקר, ויותר להצמיח את האפליקציה של נייק, וזה פחות עבד. אני חושב שנייק זה היופי שלה, של היכולת שלה לנגוס בהרבה שוק, וגם עם הצמיחה של לולולמון או חברות אחרות, אני עדיין לא חושב שהם יגיעו לסדר גודל של נייק, ויש כאן אופציה לטורנאובר, זאת אומרת חברה שהלכה לה לא טוב לאורך תקופה, ויש לה את הפוטנציאל צמיחה משם, היא מדווחת ביום שישי הזה, וזה יהיה מעניין לראות ככה, הרבעון הראשון שה-CEO החדש נכנס. אני חושב שמשהו נוסף שתמיד צריך לזכור, זה שאנחנו בתקופה של, בארצות הברית, בגלל שהמיסוי גם הוא שנתי, זה בדיוק הזמן שהרבה אנשים, מי שהפסיד הרבה כסף, זה הזמן שלו למכור, ולאזן את הרווחים שלו. כלומר, אוקטובר, נובמבר, דצמבר, אז מניה כמו נייק שממש ירדה בשנה האחרונה, אז יש עליה לחץ עוד יותר למכור, כל ה-hedge funds הכי גדולים שהם היו באיזשהו הפסד על נייק, אז מעדיפים כבר למכור את זה, ואז זה מאזן עם הרווחים שהם הרוויחו ממניות אחרות, כי סך הכל אנחנו יודעים ש-2024 הייתה שנה מאוד טובה לשוק, אז הרוב נמצאים באיזשהו רווח טוב, ואז זה בדיוק המניות האלה, גם UPS אותו דבר, ולזכור שעברנו שנתיים מאוד קשות מבחינת האינפלציה, אז אנשים היו מאוד בררנים, כל מה שהוא היה B2C, כלומר Business to Customer, ראינו ירידה בהכנסות, ירידה ברווחים, נייק, סטארבקס, אפל, אותו דבר ביחס לצמיחה שהיה מצופה ממנה, גם אותו דבר כמו שדיברתי על UPS ופדקס, אפשר לראות שהווליום שלהם ירד ביחס למה שהיה מצופה, אז זה ככה חברה שהיא, אני לא חושב שהיא בסדר גודל ויש לה את המוט כמו של מטה, גוגל או אמזון, אבל אני כן חושב שהיא ביחס למחיר שהיא נסחרת, הסיכוי לעשות 10, 20, 30% תשואה בשנה הקרובים, נוטה יותר לגיוון ה-20 וה-30 מאשר ה-10,
זה מנצח את ה-S&P וזה השאיפה שלי. ויזה, עשיתי קנייה אחת של 50 מניות, ממש לפני חודש ב-306. דבר אחרון לגבי נייקי לפני שאני עובר על ויזה, זה ממש כזה המחיר שהיא נסחרת, זה די המחיר שאני קניתי, כלומר אני לא ממש באיזשהו רווח מסוים, אין לי איזשהו אינטרס כזה שכזה, אני מרגיש כמו מטה או גוגל שכזה עשיתי תשואה טובה, או גם אמזון בזמן קצר, ואני כזה מנסה לשכנע אנשים שזה רק ימשיך לעלות. ההפך, אני כזה במחיר שהיא נמצאת, אני באמת חושב שנייק תגיע ל-90 מאוד בקרוב, או אחרי הדוח הזה, או בתחילת שנה הבאה, או בדוח הבא, שזה יהיה כנראה סביב פברואר, או מרץ, ואז עוד שנה מהיום אנחנו נסתכל על נייק שהיא נסחרה באזור $70, וזה יהיה בדיחה איך לא קנינו. ויזה, אז כמו שאמרתי, 50, ויזה זאת חברה שבאמת היא מרגישה לי כמו S&P 500, זאת אומרת לא משנה מתי אתה קונה את החברה, אם אתה עושה דולר קאסט אבריג', זאת אומרת שאתה כל פעם נכנס מחדש, החברה פשוט תעלה, והיא גודלת, לא תמיד יש לה את הצמיחות הכי מטורפות מבחינת המניה, כלומר זה לאו דווקא חברה שפתאום אתה תראה מזנקת באיזה 10 או 15% ביום, אבל גם אותו דבר הפוך, היא כזה צומחת ולאט לאט היא תמיד מנצחת את ה-S&P 500, ופשוט האחוזי רווח של ויזה הם פשוט מטורפים, חברה שהיא מחזיקה 40% מהנתח שוק ביחס עם מאסטרקארד, זה 70 או 80% מהסליקה, וזה פשוט חברה קלה, היא המידלמן של כל חברה, כל סליקת אשראי שאנחנו עושים, בינינו לבין העסק שאנחנו נמצאים, הם לוקחים את העמלה הקטנה הזאת, והעמלה הקטנה הזאת לאורך מיליארדים, פשוט מנצחת, וזהו, אז זה ככה פרופיל מניות שאני נמצא בו, אני מרגיש מאוד טוב להיכנס ל-2025 ככה, אני מאוד חזק על הטכנולוגיה כמו שאתם רואים, אבל אני מרגיש שגם כל אחת מהטכנולוגיות האלה זה בעצם כל כך הרבה עסקים בפני עצמם, שכל אחד מהעסקים האלה רק הולכים לגדול ולהתפתח. ואני לא מרגיש שיש לי כזה אימור על משהו אחד, בשונה מנגיד NVIDIA או פלנטיר, שזה כזה ממש אתה צריך לאמר על האספקט הספציפי הזה בעסק, שאני מרגיש שזה אימור קצת גדול מדי בשביל לשים ככה נתח שוק מהתיק שלי. נייק אני באמת חושב שזה פשוט חברה עם מותג מאוד חזק, בזמן מאוד טוב, ואני חושב שיש לה את היכולות לעשות סיבוב, ואם לא, אני לא רואה איך אני מפסיד פה הרבה כסף, גם אם יורד 5% או 10% מפה, אין בעיה, לוקח את ההפסדים שלי, מוכר ומעביר למניה אחרת, ואני כן חושב שהסיכון סיכוי, כלומר הסיכוי שלי לעשות 20 או 30% בשנה הקרובה, לעומת הסיכון שלי להפסיד 20 או 30% בשנה הקרובה, הם הרבה יותר לכיוון הסיכוי, וזה סיכון שאני מוכן ככה לקחת. ויזה, כסף קל, באמת זה כזה מסוג החברות שאני מרגיש בנוח לי, אם אני צריך עכשיו לנעול את הכסף ל10 שנים ולא לגעת במניה, זה מניה שבקלות אני שם שם כסף ופשוט שוכח והיא תצמח. מעבר לזה כל החברות שלי, מעבר לאמזון, הן מחלקות דיבידנד, שזה משהו שחשוב לי גם כדי לייצר איזשהו תזרים קטן שיצמח לאורך השנים, וגם כי אנחנו יודעים שחברות שמחלקות דיבידנד ומגדילות דיבידנדים, הן בדרך כלל חברות שמצליחות הכי הרבה. אמזון אני חושב שהם בקרוב יתחילו לחלק דיבידנד מהלחץ מגוגל ומטה, אבל אנחנו נראה, בכל מקרה אני חושב שעליית ערך זה בסוף הדבר העיקרי שאנחנו כמשקיעים מחפשים, ולא רק הדיבידנד, הדיבידנד הוא איזשהו בונוס קטן כזה שנחמד לקבל מדי פעם. אז זה ככה התיק שלי, תרשמו לי בתגובות מה אתם חושבים על התיק, האם הוא הולך לנצח את המדד ב-2025, האם הוא הולך להפסיד לו, ומה המניה שאתם חושבים שתצליח הכי הרבה, ומה המניה שאתם חושבים שתצנח הכי הרבה. שימו לב שכל מה שאני מתאר כאן הוא לא המלצה פיננסית, ואני ממליץ לכם להתייעץ עם כל גורם שאתם צריכים לפני שאתם משקיעים, ואל תשקיעו בגלל שראיתם מישהו ביוטיוב אומר שזה המניה הכי טובה, או שזה המניה הכי גרועה. תחשבו בעצמכם, ולא משנה מה אתם בוחרים, תהיו עם בטן חזקה ומוח חזק, לדעת מתי הפסדתם ולדעת מתי ניצחתם, ולדעת לעצור כל דבר בזמן. תזכרו שזה הכסף שלכם, עבדתם עליו קשה בשביל להרוויח אותו, תנהלו אותו בחוכמה.